שלוש, ארבע. תהנו ותחזרו מלאים ברשעים. אמן. מתי מתחילים? מתחילים, נא לגשת. יש לכל אחד שמח, תומך. זה יש בי. כן. אוהב, דרמטי. יש בך, יש בך. היא אומרת לי, טובה, את שחקנית. כן, אמרתי לה, הייתי יכולה להיות שחקנית. זה נכון. גלגול הבא אולי. אינשאללה. הכנות הזאת, מעבר לכנות עם אחרים, היא הייתה כנה מאוד עם עצמה. אני חושב שזה שיעור ענק לחיים. אם בן אדם לא כנה עם עצמו, הוא גם לא יכול להתקדם והוא גם לא יכול להיות כנה עם אחרים. להיות כנה עם עצמך. מה זה אומר? לראות את עצמך ולהגיד מי אתה בלי פחד. אני בחרתי חיזוק מנטלי, זה היה לבחור את המילים שמחזקות אותה. זה בסוף מוביל למה שיש פה באמצע, להצלחה. זה עובר דרך הרבה כישלונות, שום למטה כישלון הוא חלק מדרכי אל הפסגה. היה לי כאן חוסן פנימי, עוצמה. איזה כיף. אפילו המריבות האלה גם חיטטו את האני שלי. בכלל לא כואב לי. אמרו, לא אמרו. בריאות זה מה שליווה אותנו ואותה לכל אורך הדרך. כל אחד צריך לדאוג לבריאות, לא לזלזל בקטע הזה, בלי בריאות אין שום דבר. מתקשרת אליי, אני כבר רואה את המחמאות, את מבינה? אני לא צריכה מילים, אני אוהבת את המילים שלך, אני רואה אותך, אבל אני מבסוטה. שאמא או אבא מפרגנים, זה נכנס עד הסוף, וזה אמיתי, וזה מחבק. אני משתדל לנהוג ככה עם ילדיי. אבא טוב, ומייעץ לילדים, ושומר עליהם. אוי, זה ילד. ציפורה הייתה ים של יכולות, כי היכולת שלי קיימת. עם כל מיני דברים בחיים שלי עצרו אותי, זה החשש, כן יצליח, לא יצליח. אי אפשר להצליח אם אתה לא מנסה. יכול להיות שתיכשל גם, אבל אי אפשר להצליח אם אתה לא מנסה. האופק היה נראה מאוד יפה, ואני למדתי אופק נראה הולך וגדל במשך ההליכה שלי, הולך וגדל ותופס מקום רחב וגדול. אז סבתא, דבר ראשון, אצל סבתא אין כישלונות. אתה מגיע, אף אחד לא שופט אותי. אתה יכול לקבל 0 במבחן, תקבל חיבוק וחיוך ויגידו לך לא נורא. היא הייתה היא, והיא
והיא קיבלה את כולם פשוט כמו שהם. לא סתם, כי אני ראיתי את עצמי בלתי... לא היה בכלל שמץ של אושר. מה פתאום? מאיפה יצוץ האושר? אבל אני עשיתי אותה. אז התמסרות טוטלית לראות את מי שמולך, אבל לתוך כאילו הכל לראות, ומקיפה את זה, אבל מין ראייה שהיא מאוד כזה עמוקה, ותוך שנייה יש לך חדות כזאת של... ומה את מזהה בך? מה משתקף? את האמון ואת ההבנה של הבן אדם. כן. תמיכה, ולמטה כתוב מילה תורה חיבוק. אחד הדברים ממש שאפיין אותה, היא ראתה כל אחד, תמיד חיבקה, תמיד אמרה מילים טובות. הרבה תלויות במחמאות שאנחנו מקבלים. אוקיי. אני מעולם לא קיבלתי מילה שכזו את יפה. וכשהתחלתי לקבל משוב כזה, אני הרגשתי שאני בענן המשיך כמו אשד של מים. את אהבה, כולך אהבה. אני הוא הביא לי אהבה. הייתה אישה מקסימה וטובה מאוד. אבל היא גם תמיד הייתה נראית שהיא לא נוחר באהבה גם לי, כאילו, אם זה בחיבוק, אם זה במילים. נתנה חום ואהבה לכל מי שהיה על ידה והתקרב למשפחה שלנו. לאהוב את עצמה זה לאהוב את כולם, כאילו. הייתה מלאת אהבה. תמיד אנחנו, גם הגיסות, שאני בטוחה שגם שירלי, תמיד הרגשנו שאנחנו כל כך אוהבת אותנו כל כך, ותמיד פרגנה לנו, ותמיד נתנה לנו כל כך להרגיש שאנחנו הגיסות הקלות הכי בשבילה. אני יכולה להגיד שבכל הזדמנות שביקרנו אותה והיינו אצלה, תמיד זה היה בהודיה גדולה ובאהבה מאוד מאוד גדולה ובחיבור. היא הייתה אסירת תודה לכל אחד שמגיע ונותן לה. אנחנו שמחים בחלקנו, ככה אני הוצאת את הכאב מתוך חיי. פשוט להיות, זאת דבור דווקא חשבון לאף אחד, לא עניין אותי, לא יודע. פשוט אני יכולה עכשיו לגשת ולדבר ולשאול וזה מה שלא עשיתי הרבה. איך מגיעים לזה? כשנותנים חופש לבן אדם, קוראים אותו, כן. אז אני לא יכולה. אז בעצם מה תלוי בנו, נגיד, אם אני רוצה לייצר לי חופש כזה? לברוח. או שפשוט נעבור בפסיעה אחת ולצאת לעולם. זה לא מפחד להגיד את מה שאת חושבת. למה שאני אתבייש? נכון, למה באמת? למה אנשים מתביישים להגיד? העולם כזה. גם הלבד וגם השינוי, התחושות של שניהם, כאילו, ליוו אותה לאורך כל החיים, כאילו, שאני הכרתי אותה. עובדת על איזשהו משהו ומנסה עוד קצת, וממש זה היה מדהים, כאילו, לבוא ולדבר איתה וכל פעם לראות איזושהי ראייה טיפה שונה על דברים. זה היה ממש כאילו משנה לשנה לראות את זה גדל וגדל וגדל, ולראות איך בן אדם, זה לא חשוב באיזה גיל, מצליח לייצר את השינוי הזה ואת האהבה העצמית הזאת שהולכת וגדלה. בדרך העומס הזה אני למדתי המון. למדתי על עצמי. אושר זה בעצם הייעוד, למצוא את האושר ולמצוא סיבה לשמוח מכל מצב. זה היה ממש ככה, כזה דבר, כאילו ראית את האושר, רואים את האושר בתנועות. יש לי את הדבר הזה הנחמד, פזיזות, את הילדה השובה. נכון.
החודשים שאני פה, אני כל כך שמחה, והייתה שמחה שלי גדולה ואין קץ. היא ראתה יופי בכל דבר, התלהבה מכל דבר, כאילו זה הדבר הכי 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 שיש. והיום נראה שזה דרך ממש לבטל את עצמה, בצורה דבר מאוד מאוד השראה שם. אני קיבלתי את המחמאות, ואני התכוונתי לתת. ימים יבואו, כן. ואתם תהנו מכל השפע הזה. אמן, אמן. שוב, עוד ועוד. אמן. שבת שלום, שתהיו בריאים ואוהבים, ונותנים זה לזה קצת מחמאות. אמן. כן. היי שקטה. רגע, מההתחלה. עכשיו הכל בסדר, אפילו המחנק עומד להשתחרר, ולא הגיהינום, ובטח לא גן עדן, זה העולם שיש, ואין עולם אחר. היי שקטה כאילו אין בך דופי, כאילו האוויר נותן לך הגנה, כאילו הצרות כבר מתגבשות ליופי, כאילו מעפר פורחת שושנה. יופי, מצוין.